למה את נותנת לעבודות שמות? או כפי שזה מנוסף בעברית, זה פחות שכה, למה בכל העבודות כתוב? אז בכל העבודות כתוב, כי לכל העבודות יש שם. לכל איש, לכל עבודה יש שם. אני לא אדם הראשון בגן עדן שנותן שמות, אבל אני מכוונת למקום הזה. משהו שקורה כשנותנים שם. מה שקורה כשנותנים שם, ופה השם והחרוז זה זוגות. החרוז הוא תמיד בנוי על מה שהחרוז חורז כי הוא חוזר. זאת אומרת, כי יש חזרה, כי יש פעמיים ומשהו מצטלצל, יש כפילות. והשם אמור להיות יחידאי. כלומר, עד לא מזמן חשבתי שאני מיכל נאמן היחידה, אבל יש איזה מישהי בחדשות שראיתי שהיא עורכת. אבל השם אמור להיות הקניין שלנו, הקניין המיוחד שלנו. הוא גם מתנהג בתוך הלשון באופן מאוד משונה. הוא לא יוצר קשרים, הוא לא טקסטואלי, הוא מתכוון ומכוון למשהו. זאת אומרת, יש פה משהו שהוא יחידאי, בניגוד לחרוז, שהוא תמיד המקום של הכפילות.